וזה מה שפחדתי ממנו, בגלל זה נכנסתי לחדר, אמרתי לו, הנה הקסטה, יש אנשים שמבינים בדברים האלה, שיוציא, יש פה רעיון בן זונה. מצחיק, מרגש, משמח, עצוב. יש האשמות, יש הכל. אני לא מסוגל לעשות את הדברים האלה, השיחה עם נחמיה שטרצלר הוציאה ממני הכל. הכל, להוציא כל מה שדיברתי איתו מהראש ולהעביר את זה לדף, וזה גם יצא כמו איזה, לא יודע מה. אז מה אתה רוצה יותר מזה? זה לא שאמרתי אני לא רוצה לעשות כי לא בא לי, או שאני לא... ונכנסתי לקחת... קודם כל, את לא יודעת מה עברתי בחדר. היית שם דקה. והדקה הזאת, תקשיבי טוב, הדקה הזאת שהייתי שם בחדר, הרסה לי את כל 3 חודשים שהייתי פה בבית. מה שאני עברתי בדקה הזאת שמה, ותביני לבד, איזה אח היה באותו יום, מה שעברתי שמה, הרס לי את כל השהות פה ב3 חודשים האלה. תביני לבד. אני לא אספר לך את זה עכשיו, אני אספר לך את זה מחר, איך שנצא, דבר ראשון, שנהיה מחוץ לבית, אני אספר לך מה קרה שם בחדר. וגם עם רוני דיברתי על זה. אמרתי לה שמה לעשות, אני לא מסוגל. לא, יאנה, אבא שלי ואמא שלי בדיוק מרגישים כמוך ואומרים את הדברים כמוך, למה? כי הפסקתי ללמוד. למה הפסקתי ללמוד? כי רציתי ללכת לשחק גולות? אני לא מסוגל לעשות את הדברים האלה, את לא מבינה? אני לא מסוגל, אני לא מסוגל. אני לא כתבתי שנים, אני לא יודע... לא הצלחתי לכתוב מילים. קחי את המחברת, תראי כמה יש שם מילים שניסיתי לדעת איך כותבים, כדי לא לעשות שגיאות כתיב. אז מה, זה הכי קל להגיד ולהאשים וזה, אבל להבין. מה את חושבת, קל לי להגיד את הדברים האלה בטלוויזיה שאני טמבל? לא טמבל. בדברים האלה אני טמבל. ובמיוחד אחרי שידעתי כמה שחשוב לך, וידעתי איזה רעיונות יהיו פה לאנשים והכל, ואת תהיה לך רעיון מעפן. איפה אמצי? בגלל זה גם הורדתי את כל מה השאלות עליי. אבל את לא מבינה, במקום לעצור רגע, להגיד, שמה, לא סתם קוטי, מראיין את יאנה. בוא נזרום עם קוטי, בוא נשב איתו, נכתיב לו, תעשי זה גם מאינטרס אישי. תכתיבי לי מה לרשום, ואני אמרתי לך ששכבת שמה על הספה. שאלתי אותך 3 שאלות, יאנה, מה לרשום? מה אמרת לי? יש לך את זה על הטפ. תפעיל, תקשיב, נכון? פסטה, שמנת, פטריות, מסריחה שהייתי מוציא ביום 100 מנות, 100 מנות. 100 מנות ביום, אני לא מצליח לעשות. 100, עם עיניים עצומות, בלי לדעת איפה החומרים, הכל, אני עושה את הפסטה הכי טובה בבית שמש, חוץ מבן אדם אחד. מה אתה חושב, אני אוכל סרט על זה, על הנחמיה שטרצלר הזה? בא בן אדם רציני, הכל מקדיש מזמנו וזה והכל, ואומר לי בתחילת הרעיון, אל תרשום. הם ייתנו לך קסטה ואז תוציא משם והכל אני צריך להוציא מהראש. מסתלבט איתו בזה. אז לא האמינו, בגלל שקוטי לא היה מסוגל, אז פתאום שהוא כן מסוגל ומתאמץ, אז לא מאמינים שהוא עשה את זה לבד. נחמיה שטרצלר, עליק.
פתאום קם להשתין באמצע רעיון. אני חשבתי שהשירותים נראים מה זה זוועה. אמרתי, איזה בושה. שיסתדר. איזה בושה. שנייה, יש פרץ ספק עוד מעט. כן. לא, רק בדקתי. ומהר חזרתי, כאילו לא חיכיתי לו משהו, חזרתי מהר. כשחזר זה כבר היה לא מאוחר. החזקת לו. וואי, איזה חתיך מלא. הוא גם נתן לי מבט כזה, נו, טוב, מה? הוא נתן לי מבט כזה של כאילו, אני לא הומו. אני אומרת לך, לפני שהוא נכנס לשירותים הוא נתן לי, הוא נשען כזה על המעקה. הוא מסתכל עליי, ממש, אני לא הומו. וואי, איזה גבר. בוא נלך לפשקש קצת. כמו חייל אתה קם. תקום בסבבה. כי תראי מה מעניין אותך, שיש מצב שהוא לא הומו, זה מה שמעניין. בן אדם אומר לך, צחקו עליו בבית ספר, זה מה שמעניין אותך? הוא הומו. כן, אני צריכה להתמודד עם זה. שרי, סגרי את הספר, בחייאת שר. הכי מה שריגש אותי באמת, זה העניין הזה של המסוק, והעניין הזה לא, אז אני ריגש אותי יותר שירה. ושל שיר. שירה. זאת כל אומרת החיים, שבבית טוב, טוב, זה לא מעניין, כל החיים. קיבלו אותי, לא, אתה למה אני לא מבין? קיבלתי אותך? לא, בסדר. לא. אמרתי לך, כל החיים כולם העירו לא עלי, קיבלת. כולם העירו לי על זה שאני עושה צחוק ואני לא בן אדם רציני ולא שום דבר, נכון? כל החיים. עכשיו פה אני עושה רעיון עם נחמיה שטרסלר. אחד האנשים הוא רציני בהכל, כן? אבל כולכם מה יותר חשוב לכם, ואין לי שום דבר נגד תמיר, ואת יודעת שאני מתה עליו מהיום הראשון. לא בחודש האחרון רק התחלתי לאהוב אותו והתחלתי לקרוא לו חבר והכל. כולם יותר חשוב לכם להדגיש כמה סער הוא גאון וכמה תמיר הוא גאון וכמה הוא מצחיק וכמה זה, נכון? אני יושב שם כמו איזה טמבל ואתם רק סערי כל דבר מתערבת, הוא ככה והוא ככה והוא ככה ואת רק מחמאות ורק מחמאות וגם בזמן שהוא מדבר איתי אתם מחמיאים לתמיר. שאם נשים את הדברים על השולחן אני יותר מצחיק ממנו ב-15,000 דרגות. אתה לא שומע מה אמרתי בהם. זה לא מעניין אותי, אני שומע מה זה לא מעניין? אני שומע בזמן אמת. אני יודע בזמן אמת, כן? כולכם קמתם ברעיון. ולא היה בעיה בשבילי גם שתקומו, כולכם תלכו, אני אשב לבד עם ארץ, כולכם. אז מה? אבל גם הוא לא היה. גם הוא הסתכל על אסי ושואל שאלה ואני עונה לו ואני יושב שם כמו איזה טמבל בטלוויזיה.